מסיבה לטווס. כתבה ריקי זקן. לטווס היום טוב על הלב, והוא רוצה שיתקרב כל מי שאוהב. מול הראי מבריש את נוצותיו הארוכות, מותח זנב וקורא בקול: אין לי, אין לי יום הולדת, אין יום חג, יש לי, יש לי מצב רוח, יש לי חגיגה. מזמין הטווס את חבריו לובשי הנוצות, מזמין הטווס את חבריו לובשי הפרוות, מזמין הטווס את מי שהוא מכיר וגם את מי שלא לבוא למסיבה שלו. כולם מוזמנים לבוא צבעוניים עם חיוך גדול על הפנים, שיבואו מוכנים. הטווס היום רוצה את כולם נהנים, שיבואו מוכנים עם חיוך על הפנים. הטווס מבטיח שיהיו בלונים ובסוף יהיה קוסם וכולם יהפכו לטווסים. טוב לו על הלב, והוא רוצה שיתקרב כל מי שאוהב. ובתאריכון כלל לא כתוב שהיום יש יום חשוב, ומאוזן לאוזן רצה השמועה: אין לו, אין לו יום הולדת, אין יום חג, יש לו, יש לו מצב רוח, יש לו חגיגה. לטווס היום טוב על הלב, ואין לו היסוסים, במסיבה שלו כולם מהלכים כטווסים. כולם יודעים, הם באו מוכנים עם חיוך על הפנים. אדון עם פפיון, כתבה ריקי זקן. מר גורו, אדון עם פפיון, יוצא מן הבית והוא נראה טוב לצאת אל הרחוב. מביט למראה, מיישר פפיון, מחייך למראה, והמראה מחייכת לו. יש לו רק מילים טובות להגיד, וזה הכל, אחרת הוא לא יכול. כזה הוא גורו, הוא כזה, נסה אתה ותראה שזה כיף להיות מן גורו שכזה. מתעורר לו כך בשקט, מציץ על העולם, מקשיב לקולות ויודע שהיום יהיה מושלם. וכל מי שעובר מולו יודע, כי רואה בו מחייך, והוא רוצה שתחייך גם אתה, אז לפעמים הוא מתלוצץ. אבל מר גורו לא לץ, לגורו יש רק מילים טובות להגיד, גם לפרח, גם לעץ. כזה הוא גורו, הוא כזה, נסה אתה ותראה שזה כיף להיות
מין גורו שכזה. מר גורו, אדון עם פפיון, תמיד בפיו יש לו פזמון, לרגע ראשון ולרגע אחרון. והוא צועד לו ברחוב, זורע טוב מטוב, למר גורו תמיד יש רק מילים טובות להגיד. והוא אומר, זה לא נורא, גם אם קרה מה שהוא רע, גם אם זה רגע קטן של עצב שהחליט לבוא לעת ערב. תשמור בלב ואל תשכח, השמש מחר תזרח. גורו אומר, תשמח, כי אתה יפה, יפה כך, כל כך. כזה הוא גורו, הוא כזה, נסה אתה ותראה שזה כיף להיות מין גורו שכזה. נועם, קוסם המילים, כתבה ריקי זקן. נועם יקריא לי סיפור לעת ערב, לאט ולא ימהר, ושקט בחדר, שקט לעת ערב. נועם יקריא לי סיפור וקולו נעים וברור, הוא יקריא, ידפדף ויעביר, ומילותיו יישארו תלויות באוויר. ככה זה שנועם מקריא, המילים יוצאות מפיו לפי הסדר, תופסות טרמפ על ענן ומרחפות בחדר. פעם מזמן שהייתי קטן חשבתי שנועם קוסם, ולפני שהוא פותח ספר, הוא לובש גלימה קסומה. נוקש על הספר שלוש פעמים, עם מטה, קסמים, וככה יוצאות לו כל המילים. נועם קורא לבד, בלי עזרה של אף אחד, הוא מספר שהוא למד, והוא יקריא לי סיפור נחמד. ככה זה שנועם מקריא, המילים יוצאות מפיו לפי הסדר, תופסות טרמפ על ענן ומרחפות בחדר. ובשבילי הוא נועם, קוסם המילים, אשר בא מן העתיד לקחת אותי בטיסה קלה אל החלל, להגיע עד לעננים, לרחף עם המילים. בשבילי הוא נועם, קוסם המילים.